שמתגברת על כל הקשיים בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייסדים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון, אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון, ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו, לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו. דור חדש קורע את המגרש, רובם לא מנוסים מספיק ולב ליבם נרגש, כמהים לשלום, היד כבר מושטת, אבל ב-GPS הם לא יודעים לאן ללכת. אז בוא נמצא צעד צעד ולא פחד, נשיג את כל שנבקש אם נשאר ביחד, נביט למציאות עמוק בתוך העיניים ונבנה עתיד טוב יותר בעבודת כפיים. כפיים, כפיים. שלום לכם, פתחנו עם בת 60 בביצוע של גבעטרון וסאבלימינל, וסאבלימינל הוא העורך שלי הפעם, כאן בכל ההתחלות. שלום סאבלימינל. שלום שלום, מה שלומך? בסדר, תגיד איך לקרוא לך? סאבלימינל, סאב, האור, קובי, קיי. יפה יפה. קובי, אחי, לך על קובי. קובי שימוני. נכון. שלום לך קובי. שלום שלום. מה העניינים אלי? בסדר, מה העניינים? מעולה. קודם כל אני שמח שבאת. שמח להיות פה. ואנחנו נתחיל בהתחלה. אתה נולדת עם ראפ בדם? כן, כן. אני נולדתי שהיפ-אפ זורם לי בתוך הדם. מתי זה היה? ב-1979, 13-11, נולדתי. בבית מוזיקלי? זהו, שבאמת בזמן האחרון אני הבנתי שהבית שלי היה בית מוזיקלי. ההורים לא מנגנים, אבל כל הזמן היה מוזיקה בבית. לאמא שלי יש מין קטע כזה שהיא אוהבת לראות שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם את האירועים המשפחתיים עד שהקלטת נגמרת. אז אני זוכר שהייתי חוזר הביתה ותמיד היה מוזיקה מתוך אותם חתונות ובר מצוות ואירועים משפחתיים. וכל הזמן באמת היה מוזיקה בבית. ומה אהבת לשמוע? אני התחברתי למוזיקת ההיפ-הופ הרבה לפני שידעתי שזה היפ-הופ, ולפני שהבנתי מה זה אומר, ולפני שהבנתי את האנגלית. שמעת גם דברים אחרים? בטח, בבית שמענו מן הסתם הרבה מוזיקה מזרחית ומוזיקה ישראלית, מוזיקה פרסית ומוזיקה טוניסאית. אמא שלי היא פרסייה ואבא שלי טוניסאי. אז הרבה הרבה מוזיקה כזאת ומוזיקה בערבית. אבל אני התחברתי דווקא לריתמיקה יותר ולפרייזינג מהיר, ועוד לפני שהבנתי מה אומרים, התחברתי לקטע הזה והייתי מחכה את ה... טוב, זה גם לא בדיוק היה ראפרים באותה תקופה, תחנת רדיו היחידה שממנה הייתי יכול לספוג את, את הז'אנר הזה, זה היה Voice of Peace. כן, הם שידרו... הם שידרו, כן, זה היה תקופה שבה בדיוק התחיל הטכנו. ובתחילת הטכנו, היו כל מיני להקות כמו CNC Music Factory ו-KLF וטכנוטרוניקס, כל מיני כאלה שבכל שיר שלהם היה בית של ראפר. כשעברו שנים הבנתי שהראפר הזה הוא בעצם ראפר לא כל כך טוב, והטקסט שלו לא בדיוק משהו, אבל את הקטע הזה עם הריתמיקה ועם הפרייזינג המהיר והדיבור המהיר הזה באמצע השיר, זה הקטע שהכי משך אותי תמיד, וזה הקטע שבתור ילד הייתי כאילו מחכה אותם ושר את זה בעצמי, ולאט לאט, אתה יודע, זה גדל בתוכי וזה נהיה משהו שאני מאוד מאוד אוהב, בהתחלה סתם בתור תחביב. אחר כך שגם התחלתי להבין את הטקסטים ואת המסר, אז בכלל נשאבתי אל תוך העולם הזה והתרבות הזאת, וזה הפך להיות העדפה המוחלטת שלי מבחינה מוזיקלית. כשאני לוחץ פליי, זה בדרך כלל על איזשהו מוזיקה טיפ-הופ. מתי התחלת להקליט באופן מקצועי? מקצועי. נתחיל מלא מקצועי. אוקיי. לא מקצועי, זה בטח בסביבות גיל 11-12. הייתי, היה לי טייפ דאבל קסט. אז הייתי בהתחלה עושה קצב עם הפה, כזה דבר. אבל ככה במשך 5 דקות, שכל השיר אני בעצם שר אותו בראש ועושה מעברים לפני פזמון וכאלה. ואז משמיע מטייפ אחר את הקצב ושר עליו ומקליט את זה עוד פעם לטייפ דאבל קסט. וככה עושה כמה סיבובים עד שאת הטופים כבר בקושי שמעו, אז על ההקלטה האחרונה הייתי מקליט טופים עוד הפעם, טופים עם הפה. זאת אומרת, היית עושה הכפלות. כן,
כמה שזה מצחיק, השיטה המטופשת הזאת, היא בעצם גרמה לי להיות כל כך מדויק, וכל השיר אני בעצם רואה אותו בראש כמו ציור, והיום שאני מקליט, אני עושה הכפלות בצורה שאני לא מכיר עוד מישהו שעושה את זה כמוני, את ההכפלות האלה. כשגיליתי שאת המוזיקה שלי שאני אוהב כל כך, אני יכול לייצר בעזרתו של המחשב, כמובן שהפכתי לידידו הטוב של המחשב ברגע. מה זה ישראלים עצבנים? ישראלים עצבנים אחד אחד. ישראלים עצבנים אחד אחד זה בעצם אוסף, שאני לא יודע אם אפשר להגיד הוצאנו לאור, כי להוציא לאור זה משהו מאוד מאוד רשמי, ויש דרך אמיתית לעשות את זה, אבל בתור חבר'ה בשנת 1996, שבנינו לנו איזה אולפן מחתרתי, והיה לנו איזה מועדון מחתרתי שהיינו עולים להופיע בו, והיינו כל הזמן מתקבצים באיזה חנות של בגדי היפ-הופ כזאת, אז אנחנו החלטנו שאנחנו מקליטים דיסק. הדיסק הזה היה גם בעברית וגם באנגלית, ולדיסק הזה לחבר'ה קראנו ישראלים עצבניים אחד אחד, אנחנו היינו כבר אז משפחת טקט, ואת הדיסק הזה בעצם נתנו לכל מי שאהב את המוזיקה, כל מי שהגיע למועדון, כל מי שקנה בגדים בחנות בגדים הזאת שאהבנו, הוא קיבל את הדיסק מתנה, ומפה לשם איכשהו דברים הגיעו לכל מיני תחנות רדיו בארץ, ודברים גדלו משם. ואתה היית בקושי בן 17. כן, אני הייתי בגיל 17, אני כבר אז הספקתי לעשות הרבה דברים, אני הקלטתי את רוב החבר'ה, אני הגדתי את כל הקבוצה. זה מצחיק, כי אני הייתי מגיל 15, בעצם יחצן שמריץ מסיבות במועדון, שהוא המועדון שלי, שהכניסה אליו מותרת מגיל 18, ואף אחד לא יודע את הגיל שלי האמיתי. אתה יכולת להיכנס? אם אני הייתי מגיע בתור בליין, אז לא. וככה נבנתה טקט. טקט זה היה הדי-ג'אים, הדורמנים, הברמנים, היחצנים, כל הצוות של המועדון הזה. קראנו לעצמנו טקט פאמילי, שזה אומר T-A-C-T, תל אביב סיטי, הצוות מתל אביב. וזה באמת היה זה משהו מאוד מאוד מחתרתי, לא היה את המוזיקה שלנו לשמוע בשום מקום. אני לא מדבר על המוזיקה שאנחנו יצרנו, אני מדבר על הז'אנר הזה, בכלל היפ-הופ. ולא היה שום סקשן של היפ-הופ בשום חנות, לא היה שום וידאו קליפ של היפ-הופ שאפשר לראות, כל דבר שעשינו, המצאנו. אפילו את הבגדים עיצבנו וייצרנו ומחרנו אותם בינינו לבין עצמנו כל החבר'ה. אז בוא נשמע דוגמה מישראלים עצבנים. אוי ואבוי. כן. טוב, נו. זה מגיע. יאללה. אלו, אלו, היפ-הופ, היפ-הופ, ילד, בוא, רגע. מה? איך אומרים אולד סקול בעברית? איפה זה אולד סקול? בית ספר ישן? וזה לא נורמלי. מה העניינים? זורם כמו מים. תגיד, אתה עוד לא הפסקת? אני אף פעם לא מפסיק. קצת היפ-הופ אמיתי, לכם באוזניים, עם סטייל אוריג'ינל שנתקע בשיניים, real hardcore, כמו שאומרים בעברית, זו לא שטויות במיט, זה היפ-הופ אמיתי. ישראלים עצבניים, אחד אחד, מוכנים למלחמה, עם המיקרופון ביד, וזו קבוצת האם, כי ממנה עוד יצאו, הרבה סולנים גדולים, אתם עוד תשמעו. תוצרת ישראל 100%, עם שקים של שקלים, ואפילו לא סנט. מריצים פה דיסקוטקים ועוד עסקים, כמו למכור ולייצר כמויות של בגדים, והעסק הגדול כבר התחיל להתגלגל. ישראלי אנדרגראונד, מה זה אתה שואל? במקום למכור את התקליטים בחנויות, עכשיו הכל נופל עליכם מהרחובות. אנחנו לא מפסיקים, לא, בלי תירוצים, לא, עכשיו מאוחדים את הבמות מפוצצים, לא ניתן, לא, לאף אחד אותנו לעצור, אנחנו לא ניפול, לא נלך לאחור, לא, לא מפסיקים, לא, בלי תירוצים, לא, עכשיו מאוחדים את הבמות מפוצצים, לא ניתן, אנחנו לא ניפול, לא נלך לאחור. בינתיים לא חותמים עם אף אחד, יש לנו לייבל משלנו ואנחנו יד ביד. היא המוזיקה כאן, זה ממש פצצת זמן. הייתם נגנבים, מקלפים מעול השולחן. ישראל, זו מסה עצבנית של כישרון, לכל המבינים זה כבר לא נותן לישון. ועכשיו יש פתרון, זה ה-TACD-T. אנחנו פה שולטים ותמיד בעניינים. TACD-T, קומבינציה עצומה, אינטליגנציה מלודרמטית כבר בעיצומה. שורשים של הבסיס באים רק מכאן, אבל אנחנו כבר רחוק מעבר לים. מייצגים את היהודים מכל הכיוונים, ואם יש בעיות אנחנו גם כן נלחמים. אמת, כל מילה היא נכונה בהחלט, ומי שמתנגד לנו בטוח שהוא מת. עדיף שתשתוק ותיתן לזה לקרות, אנחנו נתקדם, אולי ניתן לך לחיות. מרגיזים את העולם באמת, סטייל חדש, תקפו מישראל, זבת חלב ודבש. אנחנו לא מפסיקים, לא, בלי תירוצים, לא, עכשיו מאוחדים את הבמות מפוצצים, לא ניתן, לא, לאף אחד אותנו לעצור, אנחנו לא ניפול, לא נלך לאחור, לא, לא מפסיקים, לא, בלי תירוצים, לא, עכשיו
מפוצצים, לא ניתן לאף אחד אותנו לעצור. אנחנו לא ניפול, לא נלך לאחור. וואו, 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 וואו. כן, איזה פלשבק. מה אתה אומר? לא חותמים עם אף אחד, יש לנו לייבל משלנו. כן, אחי, אתה יודע. כבר בגיל 17? תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. כן. כשצעירים רוצים להתחיל, רוצים להתפרסם, לא משנה להם כלום, חותמים על כל דבר שאפשר, אבל אתה ניגשת לזה אחרת. הרבה פעמים שואלים אותי מה הטיפ שהיית נותן, מה ההיצע שהיית נותן לחבר'ה שרוצים להצליח. אז אני קודם כל אומר, לרצות להצליח זו לא המטרה. זאת אומרת, בשביל להצליח אתה צריך לרצות מה? להיות זמר, להיות שחקן הכי טוב, להיות מה? כדורסלן הכי טוב. אתה צריך לדעת מה אתה רוצה, מה הכישרון שלך, עם מה אתה הולך, על מה אתה נלחם. ברגע שאתה תלחם על זה ותשקיע את כל כולך בזה, שום דבר לא יעצור אותך בסוף. אם אתה באמת מוכן לתת את הכל בשביל להצליח בזה, אז אתה תצליח. בדור של היום יש כזה, אתה יודע, קטע שאנשים רוצים להתפרסם ורוצים להיות מפורסמים. הרבה אנשים באים אליי ואומרים לי, תעזור לי להצליח. אני אומר, במה אתה רוצה להצליח? אני רוצה להתפרסם, רוצה להיות מפורסם, רוצה להצליח. לא משנה מה, העיקר להיות מפורסם. אני חושב שלהתפרסם זה לא, זה תוצאה. שוב, המעשים שלך יכולים לגרום לך לפרסום. אם אתה מתפרסם בלי שעשית כלום, ובמקרה הכי טוב, אתה יודע, זה משהו שקורה נניח עם כוכב נולד. אני שומע הרבה חברים שלי, אומנים, שהם נגד כל הקטע הזה של כוכב נולד, ואני דווקא בעד. אני רק קצת מרחם על החבר'ה האלה שמצליחים, ופתאום זוכים לחשיפה, ופתאום נופלים מתוך העולם שאני חי בו היום, אבל אני הגעתי אליו בהדרגה, ואני כל מדרגה למדתי על הבשר שלי, למה היא שם, וכמה להעריך אותה, ואיך להתמודד איתה, וכמה להשקיע ולהיזכר, לא לטפול ממנה, וכל מיני כאלה. והם פתאום הקפיצו אותה ממעלית למעלה, ואתה יודע, נורא קל ליפול משם למטה, זה שינוי מאוד דרסטי בחיים. ההיפופ היה בהתחלה בשוליים. ההיפופ היה בהתחלה לגמרי בשוליים. זאת אומרת, בשוליים של השוליים, אולי זו הגדרה נכונה. וגם מומי לוי היה. נכון, מומי לוי גם כן היה חלק מכל הסצנה הזאת, עוד מהתקופה של הטיטולים של ההיפופ הארץ. מומי לוי ואורי שוחט וסילברדון ופישי הגדול וצ'ולו והמון המון חבר'ה ש... ומומי לוי התארך גם אלבום הראשון שהקלטת, שיצא 5 שנים אחרי זה ב-2001. נכון. זה כבר יצא, הלייבל היה שלך, נכון? נכון. וההפצה הייתה של אליקון. בעצם העסקה הראשונה שאני עשיתי באופן רשמי, זה היה מול רוני בראון, חברת אליקון, וזה היה אני בתור טקט, בתור לייבל, שאליקון עשו את ההפצה. אני חייב לתת המון המון ריספקט למומי לוי על הקטע שבעצם מי זה אליקון ומה זה אליקון, אני די ידעתי בזכות מומי לוי. מומי לוי היה שם במסע ומתן שערך לפי דעתי איזה 7 שנים. האלבום שלי יצא הרבה לפני האלבום הראשון שלו, ובאלבום של מומי יש שיר שנקרא שטח ההפקר, שבעצם את השיר הזה הקלטנו הרבה הרבה לפני חיים מיום ליום שלי, כן? שיצא קודם, כן. בזכות כל הדיבורים של מומי לוי על הליקון כל הזמן וכל זה, כשרוני בראון פנה אליי, אז בכלל הלכתי לפגישה, אני הייתי בגישה מאוד נגד חברת הקליטים, והאמת שלא ידעתי למה, אני לא אשכח שישבנו שם בחדר, אני ורוני בראון, הוא שאל אותי, אני רוצה להחתים אותך בחברה שלי, אני רוצה שתהיה אומן של הליקון, ואני אוציא לך אלבומים וזה. אמרתי לו שאני לא מעוניין, והוא היה בהלם, הוא אמר לי, מה זאת אומרת לא מעוניין? כל היום פונים אליי אנשים, וזה החלום, זאת אומרת, למה אתה לא מעוניין? אז אמרתי לו, תשמע, הייתי עדיין ילד באמת, אמרתי לו, תראה, אני לא יודע, אני אוהב ויפופ. בכל תקליט של היפופ יש שיר אחד שהראפר מקדיש כדי לקלל את החברת תקליטים שלו. אני עוד לא יודע למה, אבל לא בטוח שאני רוצה לדעת. בטוח שיש סיבה, אתה אומר. כן, וככה דיברנו עוד קצת, ואני תמיד תמיד אזכור לו את זה, כי הוא בעצם הראשון ששלח לי יד מטעם הממסד המוזיקה בישראל. הוא בעצם הביא לי דף ריק וחתם עליו למטה, רוני בראון, ואמר לי, לך תכתוב את החוזה בעצמך, אני כבר חתמתי. וזה מה שקרה, יום אחרי שיצאתי מהצבא. ובאלבום הראשון שקראו לו האור מציון, מומי לוי מבצע איתך את חיים מיום ליום. נכון. והתקופה היא תקופת האינטיפאדה, נכון? Mm-hmm. אפשר לשמוע את זה גם בשיר. לגמרי, תראה, הדבר, אני חושב, החוק הכי חשוב בהיפ-הופ זה להיות אמיתי.
הדבר, אחד הדברים הכי חשובים, שיהיה לך אג'נדה ושיהיה לך אמירה. והרבה פעמים שאתה שומע מוזיקה מתקופה מסוימת, אתה יכול פשוט להיכנס אל תוך האווירה של התקופה הזאת ולהרגיש כאילו אתה חווה את הכל עוד הפעם. אז באמת בתקופה ההיא, תקופה תחילת האינטיפאדה וכל זה, עשינו את השיר הראשון, חי מיום ליום. זה השיר הראשון שפרץ את גבולות הרדיואים והפלייליסטים למיניהם, ובאמת לקח למעלה את האלבום הראשון. כי אנשים לא מבינים, אני לא מפסיק, ממשיכים, אחי עצבני, ישראלים עצבניים כבר אלה, בשטח זין על הכסף, אני נלחם רק לספק את החשק, נוסע עליי מילים, כאילו נשק, עוד דף ונסיים את הפרק, מתי נפסיק לחיות על הטן, שנה למליני מתחילת חודש בת, המדינה מתנדנדת כמו סיגריה בפה של ערפה, כולם רצים עם מצת, רוסיות צורחות בלט, צדק עליון מעובד, now what? מעטה תסוכת, חפש מקלט, כי בכל צד יש פנאט, רטטטט, מה קרה? המשק מושבט, הכל חובב אני, מה שנוצץ הפך להיות מד, what a blood clot, מה פה קורה פה, אם משהו עובד, תראה לי איפה. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום, יום עובד. היום כן משתלם הפשע, אני מסתובב ברחובות, מחפש מהות, אבל הכל חוזר חביבי כמו תקליט צרות, והאינפלציה כבר מפלציה, מרחיבה כמו אפילציה, מה זה אינטגרציה? השיטה מניפולציה, ואתה מחכה שמשהו יפסיק את הכאב, כמו כדור 9 מילימטר בתוך הלב, אנחנו מטרות נאות, אין שטרות, אין בעיות, שטויות, הבטחות במים, נכתבות חולמים בעיניים פתוחות, לרווחה פאק משרד הרווחה, לחם עבודה, תמונות צרחות, סירנות ועיריות, אפילו בשכונת התקווה עבדו כל התקוות, יורד על הברכיים אליאנה, הנה זה בא, מי בא? אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום, יום עובר מאוד יום בא, ושום דבר לא השתנה, השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר, אין לי ארץ אחרת. כי אין לי ארץ אחרת. אתה בכלל פטריוט. תשמע, מה אני אגיד לך? אני חושב שהסיפור של, של ההורים שלי, הבית בו אני גדלתי, זה סיפור די שכיח במדינת ישראל. אתה יודע, יוצאי אירופה, אז היה את השואה. כן. אבא שלי הגיע מתוניס, הסיפור שלהם לא יותר נחמד. אמא שלי הגיעה מאיראן, עוד מאנוסי משד, שהסיפור שלהם בכלל לא נחמד גם כן. ואתה יודע, הגיעו אבא שלי עלה בספינת העצמאות ב-48. כל עץ שמלבלב במדינה הזאת חשוב לו. כל בית שנבנה כאן, כל... עדיין? הכל חשוב לו, זה חשוב לו. זה, הוא הגיע לכאן ונשק את החול... הוא הגיע לכאן בלי כלום, בלי נעליים, עם אמא ואחות קטנה חולות. אבל יש כאלה שזה עבר להם. יש כאלה שזה עבר להם, אבל יש כאלה שזה כל מה שאבא שלי גם 60% נכה צהל. אתה נגד השתמטות מהצבא. אני מאוד נגד השתמטות מהצבא. ונגד סמים. אני מאוד מאוד נגד סמים. היפ-הופ בארצות הברית לדוגמה מגיע מתוך מקום של מחאה. שם המחאה זה השחורים הם מסכנים, הלבנים הם הרעים, השוטרים הם רעים... והם עושים סמים, מישהו שהוא מחר סמים, זה רק מוסיף לו אמינות ברחוב, אם הוא היה בכלא או ירו עליו, זה גם מוסיף לו אמינות ברחוב, אם הוא ירה בחזרה ופגע, זה בכלל הופך אותו לכוכב. אני חושב שהחיים שלנו פה אחרת, אין לנו זמן ובטח שלא רצון במלחמות ובכל מיני סרטים מצוירים כאלה וכנופיות ושטויות, יש לנו מלחמה, מלחמת הישרדות אמיתית, עם אויבים שרוצים להשמיד אותנו מבחוץ, שמקיפים אותנו, כולנו חיילים, ואף אחד לא רוצה לשחק באיזה מלחמה בכאילו עכשיו. אז אני חושב שהמחאה שלי זה שאני חיובי. וזה לא קל, כי באמת כל הזרם הולך הפוך. להיות נגד סמים זה דבר קשה, כי זה נתפס משהו... זה לא אין. זה לא אין, אבל אני בא וטוען, אני מחליט מה אין ומה לא אין.
וזה הקו שאני הולך איתו, ועובדה שכל ההיפופ הישראלי, מלבד כמה ילדים טועים, כל ההיפופ הישראלי הוא חיובי. אנחנו מקליטים את התוכנית הזאת קצת לפני ראש השנה, ספטמבר כבר, נכנסנו לאלול, והפעם האחרונה שאני זוכר שהיית פה, זה בחנוכה, ברשת ג', אתה זוכר את התוכנית הזאת? אני מפחד לזכור את התוכנית, אני יודע שאתה עשית שיעורי בית טוב טוב. אני אשמח לשמוע על מה אתה מדבר. כן, בוא נתן לך דוגמית ראשונה, בסדר? אוקיי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. אמן. ונוותר על המעוז צור ישועתי. אבל נעשה משהו. אבל אני יודע שאבא שלי בטח מקשיב לי, והוא לא יכול להפסיק אחרי הקטע הזה, אז טוב, עם הסבל כולו שלך. שמעת? שמעתי. זה היה בתוכנית של נועם גילאור, קראו לה דרכי נועם, ואני גם הייתי שם, אם קשבת טוב, אני גם אמרתי אמן. כן, זה היה בין התקליט הראשון לשני. כן, התקליט הראשון יצא בשנת 2000, והשני ב-2002. הראשון די הצליח, נכון? כן, הראשון די הצליח, והאמת, הלהיט הכי גדול שיצא ממנו זה חי מיום ליום, עם הצל ומומי לוי, והיו בו עוד שירים שדי הצליחו, כמו יותר מחבר, ומתיה לאלי, והאדריכלים. אבל השני, ממש ניפץ את החומות שסגרו את ההיפופ בשוליים. זהו, ולקראת השני, הקלטתם, היה שם שיר בן החושך לגרש, נכון? נכון, בשני, שיר מספר 2 בתוך האלבום הזה שנקרא האור והצל, זה בנו חושך לגרש. אז בוא נשמע את הגרסה שעשיתם באותה תוכנית, וואו, דרכי וואו, נועם, וואו. לפני שיצא האלבום השני. בסדר? בוא תשמע. וואלה. אז הנה, קבלו אותו במסר. כן, בנו לגרש את החושך. כל מסע מתחיל בצד, לא חשוב האורך. אם תשאל אותי מי ימלל גבורות ישראל, מי? יחנך את הדור הבא? וואל, כנראה אני. כחול לבן מגן דוד מגן עליי תמיד, יושב בבית. שובח ליונה, עלה של זית, חומה ומגדל. אחי הדור הבא גדל. וואל, הצל וסבלימינל עומדים בראש הגל. נוסעים לפידים בלילות אפלים. לא חוסכים מאמצים, לא חוסכים צעדים. אנחנו שמאל ימין. מי? בין אש לשחור. לא נעצור, עוד נביא לציון תאור. דוד דוד הפיל את גוליית עם אבן. ימים הוא אר בית המקדש על קד שמן 2002 אז כל עם ישראל עומד להתאחד לקום ויגען חושך לגרש כן בידינו אור ואש כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן סורה חושך על השחור סורה מפני האור סורה חושך על השחור סורה מפני האור באתי חושך לגרש לא חושש משתמש באור בס ואש כוחות האור מוכוחות השחור מי הטוב מי הרע כבר אי אפשר לזכור לא עוצרים בשום רמזור לא נופלים לבור קדימה פול ספיד כמו נהג שיכור אין מעצורים אין לאן לחזור מסתכלים לפנים לעולם לא לאחור כי מי עלי ישמור בפני הטרור לא רוצה את הקור מחפש את האור שאפו יעבור והשמש יחזור ותזרח כולנו ותאיר את האזור כי אלוהים שלי, רציתי שתדע חלום שחלמתי בלילה במיטה על שתי עמים, יד ביד וראש מורם שלום סלם, פיס לכולם בעולם כי בנו בנו חושך תגיד, מצא את ההבדלים, איך זה היה באלבום? יותר מהיר, נכון? באלבום זה גדול מאוד, עם הפקה גרנדיוזית, ובאלבום בשיר הזה אני מארח את אבא שלי בפזמון, ששר את הבעל, אבא שלי בכלל חולה על המסורת ועל השירים האלה, בגלל זה מקודם שאמרתי את הברכה, אמרתי נוותר על המאוס צור, אבל אני יודע שאבא שלי לא אז כל הסבל שייך לאמא, משהו כזה. ופה עשית את זה יחד עם הצל. נכון, גם באלבום השני. אלבום השני, שהוא אלבום שמחר עד היום יותר מ-100,000 עותקים. וואו. ושבעה שירים היו במקום ראשון. זה אלבום שכולו שלי ושל הצל, נקרא האור והצל. התקווה היה במקום ראשון, נכון? מה עוד היה? נכון.
ילד רחוב היה, הפינאלי היה, למה הלכתי לאיבוד, זזים עם הבאס, הפרדום שול, נכון. ופה גם עשיתם את הפרדום שול, אתה יודע? פה? כן. אתה מלא בהפתעות, אה? הבאת קצב, פה כן הבאת קצב. עם הפה? לא? לא יודע. הבאת דיסק. עזוב, הבאתי דיסק. אוקיי. רוצה לשמוע? בטח. חוזרים בזמן. אתה יודע מה, אני אשאיר את המיקרופון פתוח ונראה מה אתה אומר על זה. יאללה. הפרדום שול הוא מתוך האלבום האור והצל, שאנחנו מקווים שיזכה לראות אור בחצי שנה הקרובה מקסימום. רוב האלבום כבר מוכן, אנחנו פשוט בשלבים של הקלטות וכל מיני שלבים טכניים של בירוקרטיה לפני שיוצאים וזה. אז בבקשה. פרדום שול. וואי וואי. זו הגרסה. אפשר להרים קצת את הווליום. בר שנים שמנסים לשכנע אותנו לא להסתכל אחד לשני בעיניים, כבר אין לאף אחד האומץ לעשות את זה, אבל שלושת העיניים פתוחות, אוזניים שומעות, מזימות ברחובות, גחלים לוחשות, גשם שוטף, עסק רופף, דג דולף את התסכול במסכה עוטף, הלב שורף, צרות נופלות על הראש, ידיים לא תופסות אותן, להבות חמות צריך לחבות אותן, די, בום ביי ביי, איך הכל נופל עליי, דלתות סגורות מאחוריי ומלפניי ומצדדיי, אלוהי, הלוואי תרד אליי, רוטפים אותי בחיי, הוואי מאוחדים רוצים להשמידיי, אנחנו מניקים ומחמשים את השונאים, די, כוונות טובות אבל היום אני בין כוונות של תותחים, חזית הקרב, על הרצפה לשכב, בטלוויזיה רק שטויות, סב מקשיב ונעלה, פוליטיקאים עוד רבים בין ימין ושמאל, הפרד ומשול, היי, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל, ביחד נשרוד, לחוד ניפול, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל, ביחד נשרוד, לחוד ניפול, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל. רחובות הזעם, מרעידים עולם כרם, לא מוותר היום, לא מוותר אף פעם, ממגן דוד, עד יומי האחרון, שוב פעם, אסקייטט נמרח על החלון, לא חלום להצדיע לדגל, לעמוד בהמנון, ולחשוב שלה של זית מייצג את השלום, מצטער, הוא לא גר פה יותר, הוא נחטף, הוא נרצח, היי שלום חבר, לחיצות ידיים, חיוכים מזויפים, הסכמים בדם נחתמים, איפה אלוהים? הטקטיקה, פוליטיקה, אין אפילו אתיקה, צרחות הקורבנות הופכות לאט לאט פואטיקה, יושב בסלון, מגרד את הביצים, בזמן שאח שלי טוחן אבנים בשטחים, אני לא דתי בשקל, מראש מתנצל ברגיע יום שגם הצל יושב בבית מתפלל, היי, ביחד נשרוד, לחוד ניפול, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל, ביחד נשרוד, לחוד ניפול, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל, ביחד נשרוד, לחוד ניפול, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל, ביחד נשרוד, לחוד ניפול, ביחד נשרוד, לחוד ניפול וזה הכל. כן, פה בדרך כלל נכנסת בחורה ענקית ומדהימה בשם סיוון ומרביצה קטע סול שאני לא יכול לדמיין בחיים שאני אצליח לעשות. זה הזמן לדבר על סיוון. וואו, וואו, וואו. זה לגמרי הזמן לדבר על סיוון שאני כל כך חובר. שהיא ענקית. היא ענקית. היא זמרת לנוספת. סול, סול. היא זמרת, אתה מבין? יש הרבה בחורות ששרות ומוכרות. היא זמרת, היא באמת זמרת, זמרת בקיצור. סיוון? פרחים בקנה היא שרה, נכון? פרחים בקנה היא שרה את הפזמון, ובפרחים בקנה היא מקפיצה את כל הקהל בסוף בקטע הגוספלי שלה, שכולם מוחאים כפיים תמיד. היא באמת כישרון מדהים. אני מסכים איתך, אני חושב שהיא זמרת גדולה, והיא תגיע רחוק באמת. אמן. והשיר הזה, פרחים בקנה, התחיל מתוכנית טלוויזיה, נכון? נכון. בעצם מה בחרו? בחרו שירים של להקות צבאיות, נכון? כן. היה משאל כזה. נכון. ובחרו את חמשת השירים הכי פופולריים של הלהקות הצבאיות, ואתה יודע שאפי נצר היה פה לפני כך וכך תוכניות, והוא סיפר על התוכנית הזאת, והוא אמרו לו ששיר שלך זכה להיות בין חמשת הראשונים, אז הוא אומר, מה, מלכות החרמון? הוא אומר לו, לא, פרחים בקנה. ואז אמרו לו, יש לנו הפתעה בשבילך, בוא תשמע את הביצוע, והוא היה בהלם, הוא כך אהב את זה. בהופעה עצמה הסתכלתי עליו, והסתכלתי על דודו ברק, כדי לראות את התגובה שלהם, זה היה אחד מהחידושים הראשונים האלה בארץ, שבעצם לקחנו שיר קלאסי מפעם, והחיינו אותו בסגנון ההיפ-הופ, והפכנו אותו לצעיר ומודרני. ונורא רציתי לראות התלהבות על הפנים שלהם, ורציתי שהם יאהבו את זה, וכל כך שמחתי, כי הם היו עם פה פעור, ומחו כפיים בטירוף, וכל הקהל השתולל, וזה היה בהחלט רגע מרגש. אני חושב שנתתם לשיר הזה רעננות חדשה, נכון?
אני בהחלט מרגיש ככה. מה שבטוח שחבר'ה צעירים היום מזמזמים לעצמם את המילים האלה, ושוב, אתה יודע, זה תופס את המסר ההוא מפעם ומעביר אותו הלאה. אני חושב שזה חשוב. השילובים והחידושים האלה הם חשובים. בוא נשמע. השקפת את הילד לישון, הוא חיכה לך שעה לפה, אבא לא ידע שהלכת להביא את השלום. שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון, חולם על המקום הזה ביום שנפסיק בו ללחום ונתחיל בו לנשום. מהר כמה העין המתגבר ומשתפר, גורר יחס, גורר יחס, גורר שמחה וחיוך, אהבה ותמימות, שחרור שני עמים מעבדות לחירות, בנות על הצריח במקום חיילים, פרחים בקנים במקום פגזים. חלמתי על היום, התעוררתי בדמעות, תקשיבו ואתן לכם לראות. השמש תדור אך, איזה כיף לשמוע את השיר הזה. הוא הפך ללהיט בין יום. נכון, היה פעם אחת בטלוויזיה, ופתאום בשנייה אחת, בלי שהספקנו להגיד, זה כבר היה להיט מטורף בכל תחנות הרדיו בארץ. ועוד שיר אני רוצה להשמיע מתוכנית טלוויזיה. או-או. זה השיר... אני רואה את החיוך הזה על הפנים שלך, אתה מסוכן, אתה. נו. אתה מתוח? אני מתוח. רוצה, גיא תביא איזה מים. לא, לא, זה לא, לא משהו, אבל התארחת בתוכנית של יצפן. נכון. ושרת עם אריק לוי. נכון, אריק לוי, זיכרונו לברכה. נדמה לי שגם יצפן שר. גם יצפן שר ואריק קצת גער בו תוך כדי. והזכרת גם כמה שירים של אריק, כמו כל הנחולים הולכים לים, כל החלומות, הסלע האדום. תשמע, היה קטע מצחיק. אנחנו בעצם לפני התוכנית הזאת עשינו פגישה עם אריק לוי, וישבנו, ואתה יודע, השמיעו לי חומרים, והייתי צריך לבחור, והוא כל כך התעקש על כל שיר אחר מלבד השיר הזה. אין לי מושג למה. הוא לא הצליח לראות את הוויז'ן בראש שלו, ואני נתפסתי על השיר הזה, אמרתי לו, תקשיב, אתה רוצה שאני אעשה לזה חידוש? אני רוצה את השיר הזה, זה קורה. והיינו כל כך מרוצים מהתוצאה, אני זוכר, אמרתי, אני הולך לעבוד על זה, אני אקרא לך לאולפן, גם הקלטנו את זה. זה הקלטה נדירה. נדירה מאוד מאוד. אני לא יודע להגיד לך כמה אנשים מבקשים ממני את השיר הזה, ועדיין לא הוצאתי אותו לאור, ופה אתה ככה מפתיע אותי, ויש לך את זה. ועשית ממנו, אני חושב, לקחת אותו לכיוון... דחפת אותו קדימה. בטח, אבל אם אני זוכר נכון, היה קטע שאריק לוי גער בו, שהוא יצפה ניסה להצחיק אותו תוך כדי השירה או משהו כזה, ואריק לוי אמר לו, דבר אליי יפה, או משהו כזה, בתוך כדי שיר, תוך כדי שירה. אז בגלל זה אני מת לשמוע את ההקלטה הזאת. אריק לוי הגדול. הגדול מכולם. זה יצפן, הוא מתחיל. יצפן, יו, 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 וזה קורה שההיסטוריה מתמשכת
מתמשכת, מציאות מושכת. עבדה הדרך, אין לאן ללכת. מפחד, תרגיש את הדופק. לפחות את התקווה אתה רואה באופק. כמובן, מן, כל הנחלים בסוף כולם הולכים לים. לזכות זה כמו לחיות בכל החלומות. כולם, מן, לומד שגיאות ושואל שאלות. ספר לי מה מסתתר מאחורי דלתות. כולם ארזו מקור, אבל הכי נמסנו מחום. אוויר כחול שמיים, ואת עדיין סלע אדום. לב שלנו, תן לו לפעום. אלבום רואה אור יום. חלום עם אור עדים גידים, ניתן לו לרקום. אם לא עומדים, זקוף יושבים. אין כבוד בסוף, גם אין חיים. רכבת דוהרת ולא מוותרת, יורדת מכל הפסים. אחרי שנים שאנחנו נושמים, הפרח פרח, חוזר את הריח, חוזר רותח, מזיעים לך בסיום מגיעים. יש ללכת, ללכת. שום דבר לא ידוע, שום דבר לא ידוע. לא שנה, לא שבוע. יש לנוע, לנוע, לנוע ולנוע. ולחשוב, הייתי יכול, יכול לחזור על הכל, על הכל. אבל בן אדם זה קורה. אריק לביא ממשיך ללכת ולשרוד בדרכי עפר. עוד יום עבר, חי מהיום למחר. נאחז בטיפה כי מלאנו נותר. לא מטר על החלום, לא לא יראו לי נשבע. עבר מת ונגבר, העתיד נשאר לא מוגדר. אלוהים איך אפשר עוד לסבול את המר. נתרגע אל הטרף המתוק של הגמר. כי אנשים נופלים ונשברים כמו פסח חמר. עוד נניף את הדגל מפסגתו של ההר. ראש הדרך מתמשכת ופשוט לא נגמר. חייבים ללכת וללכת בכיוון המחר. מעולבנו זה קבוע, לא ידוע דבר. לא שנה ולא שבוע, פתאום הכל עבר. תופס את הראש בזעזוע. עוד סיפור שנגמר. זה קרה שהדרך התמשכה לי. זה קרה זה בא לי. שום דבר לא ידוע, שום דבר לא ידוע. לא שנה, לא שבוע. שנה ולא יפה. יש לנוע, לנוע. ולחשוב הייתי יכול לחזור על הכל, על הכל. אבל בן אדם, תגידו מה זה קרה. הוא אמר לו, דבר אל היפה. משהו. וואו, וואו. אריק לביא! יפה! אריק לביא! אין ספק, תודה, אריק לביא. תודה רבה לבנות. הבנות זה החבר'ה מדימונה, אני לא זוכר את השמות, אני זוכר ששרה הייתה אחת מהן, והם עשו עבודה מדהימה בשיר הזה. זה אריק לביא, הספקתי עוד לראיין אותו. הוא ממש ראש טוב. אתה יודע, שיר סתיו למשל, כל הנחלים הולכים לים, יש שם ליין של גיטרה של צ'רצ'יל, עם מלא דיסטורשן, והוא קיבל את זה, ב-71 הוא עשה את זה, והוא קיבל את זה, והוא היה פתוח לזה, והוא היה פתוח לדברים, הוא פשוט, ופה בביצוע הזה, פשוט דחפת את השיר, משיר מאוד שקט, למשהו מאוד אנרגטי. כן, זה, תשמע, זה הכיף בחידושים האלה, לבוא ולקחת משהו ולהוציא ממנו משהו אחר. הנה, קח לדוגמה, את יותר מזה אנחנו לא צריכים. כל בכלל הספירה, אתה יודע, את הגשם תן רק באיתו, ואצלנו זה את הגשם תן רק באיתו. זאת אומרת, המוזיקה שאני יודע לעשות זה, מה שאני לא אגע, זה יצא היפ-הופ בסוף. אני יודע, שלמה ארצי הקליט את זה ב-1970, את השיר הפעם הראשונה. אני הייתי בן -9. נכון, לא חשבו עליך. ואז הייתה מלחמת ההתשה בסואץ, בתעלה, והיו הרבה מאוד נפגעים. כל יום היית שומע חדשות שחיילים נפגעו, והמילים הם על זה בעצם. תן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. המלחמה שגובה הכי הרבה קורבנות בעם ישראל, זו המלחמה בדרכים, נכון להיום. אתה לקחת את זה לשם. לגמרי לקחתי את זה לשם. אני חושב שאתה יודע, יש הרבה דברים שאומן עושה, שזה האומנות שלו, וההישגים שלו, והאהבה שלו, וכל מיני מילים יפות כאלה.
אבל יש כמות מסוימת של דברים שבאמת נחשבים. אני חושב שהפרויקט הזה, יותר מזה אנחנו לא צריכים, וכל שיתוף הפעולה שלי עם אור ירוק, זה אחד מהדברים האלה שנחשבים. כי מספיק שהצלתי חיים של ילד אחד, שחשב שזה הכי לא מגניב לשים חגורה, ואחרי שהוא שמע את השיר הזה מסבלימינל, ומצא את עצמו שר את המילים האלה, ופתאום חושב שזה סבבה, וזה הציל את החיים שלו, אז זה שווה יותר ממיליון פלטינות, וממיליון דברים אחרים. כשאתה מוציא סינגל לרדיו, אתה בדרך כלל מוציא אותו בשלוש גרסאות. נכון. גרסה רגילה. ואינסטרומנטל ואקפלה. למה זה? אני מאוד אוהב את זה, כי קודם כל, אינסטרומנטל ואקפלה, למי שלא מכיר, זה אומר גרסה של רק המוזיקה בלי מילים, זה אינסטרומנטל, ורק מילים בלי מוזיקה זה אקפלה. כן. ותמיד בכל השירים שאני מוציא לרדיו, אני שם גם את הגרסאות האלה, כי התקליטי שדרים האלה מגיעים גם לידיים אחרות אחר כך, ולדוגמה, ידיים של ילדים שרוצים לעשות טראפ, והם מחפשים פלייבקים בשביל להקליט עליהם, ללכת, לגשת לאולפן, ולעשות עיבוד ולהביא נגנים, זה משהו, קודם כל שצריך להיות מאוד מנוסה, ובטח שזה עלות כלכלית מאוד מאוד גבוהה. ובמקום זה הרבה ראפרים שרוצים להתחיל ולעשות ראפ, יכולים להשתמש בפלייבקים שלי, שהם לקחו מתקליטי שדרים, ולהקליט עליהם. או רוצים לשיר את השיר בבר מצווה, או בטקס סיום של הלא יודע מה, כל מיני דברים כאלה. ובאמת, באמת זה קורה. מעבר לזה, גם כן התקליטנים והשדרנים ברדיו אוהבים את הפלייבקים, כי הם קוראים לזה אנדר, ואז הם יכולים לשים את זה ברקע בזמן שהם מדברים. והסיבה שאני שם את האקפלה, כי היום המילה די-ג'יי זה בעצם מילה נרדפת לאלוהים או משהו כזה. די-ג'יי זה אחד הדברים הכי נחשקים והכי נחשבים, וכל כך הרבה ילדים ובני נוער היום רוצים להיות די-ג'יים. אחד מהדברים שדי-ג'יים עושים, זה לוקחים אקפלות, באמת קטעי שירה כאלה, ומלבישים עליהם מקצבים אחרים, שבלי שום קשר נמצאים באותו סולם עם אקורדים דומים, ועושים מזה כל מיני רימיקסים וכל מיני גרסאות, ו... ככה בלי שאפילו אני מבקש, כשאני מוציא תקליט שדרים, לא עובר שבוע ופתאום אני מקבל 50 גרסאות, גרסת ריקודים, גרסת דנס, גרסת זה, גרסת ההוא, וזה כיף. ובגרסת האקפלה אפשר להבין יותר את המילים. נכון, כי בז'אנר ההיפ-הופ, אתה יודע, טופים ובאס זה אלמנטים הבסיסיים והדומיננטים ביותר בעיבוד. וכשאתה שומע רק את האקפלה, אתה שומע בעצם רק את הטקסט. וגם העיבוד הקולי שאנחנו עושים, בדרך כלל הוא מאוד משוכלל. זה לא כשאני בא כמו ראפר בהופעה, תופס את המיקרופון ועושה את זה פעם אחת. יש הרבה הכפלות וטכניקות והרמוניות, ואפילו שזה על ראפ, שאנשים לא יודעים את זה. וכשאתה שומע את הקפל, אני יודע שפה ברשת ג' הרבה מאוד פעמים שידרו הקפלות שלי. בכלל לא את השיר המלא, רק את הקפלה. אז זו הזדמנות לשמוע את איציק שמלי, בקפלה. מה אתה אומר? שאנחנו לא צריכים. יפה מאוד. בוא נשמע. את הגשם תרק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כמה עוד אפשר לשמוע הרוגים בדרכים בכל סוף שבוע, כמה נדבר על הדרך למנוע ונמשיך לנהוג כאילו כלום לא ידוע, מדוע כל אירוע לא נחשב כמו פיגוע, סתם עוד הרוג עוד פצוע, וכמו שזה בא זה הולך, המשלם את השפה נושך ומושך, אבל אנו כאן להזכיר לכולם שהגיע הזמן כבר לפתוח עיניים. הגרף לא יורד, הוא עומד על 20 הרוגים בכל שבועיים, עוד יום בעוד אחד מת, נעשה משהו בנידון, לא נתלבט, נתאם בין הרשויות, לא נתלבט, זה הרגע לצאת ולתת את האמת. אז את הגשם תן רק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. שים לב, אם תספור את כל קורבנות, כל המלחמות בכל הדורות, כולל הזירות שמעבר לים, לא תגיע למספר כל כך עגום ומוגזם. עשרות אלפים מתים בישראל על הכבישים, וכל שבוע עוד 10,
ומה אנחנו עושים? עוצמים עיניים, מנסים לא לראות, לא לשמוע, כדי לא לטבוע בין הבעיות שאנחנו חווים כאן באופן אישי. מאמין בתוכי שזה לא יקרה לי, אז איפה אסטרטגיה, אה? ומה עם תחבורה ציבורית? מי יביא גואל לעם ישראל, ומתי תהיה דבר תפנית? את הגשם תן רק בעיתו, ומאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. אנחנו לא צריכים. איציק שמלי, יש לו אלבום, נכון? כבר. בטח, איציק שמלי, יש לו אלבום עם לעיתים גדולים, והופעות, ומעריצים, ומעריצות. איציק שמלי שיחק אותה בענק, ואני, הוא מעלה לי חיוך על הפנים תמיד. קובי. כן. אנחנו מתקרבים לסיום. לא. תגיד, מה קורה כשהחגיגה נגמרת? מקבים את האורות, כל מיני דברים כאלה. בוא נראה. זה רק שלפעמים החגיגה נגמרת. זה לא תמיד? לפעמים היא ממשיכה, לא יודע, אם אתה איתי, בוא נמשיך עוד שעה, אני נהנה פה בכל הפתעה. ולפעמים החגיגה נגמרת, ואני נשאר לבד ככה? גובון חגיגות? לא, זה הסוף של האלבום הראשון, אבל בגלל שכל כך הרבה אנשים מופתעו, שזה נגמר עליהם פתאום, אז באלבום השני באמת עשינו שיר, האור והצל, החגיגה נגמרת, שזה הפזמון, ולפעמים החגיגה נגמרת, ויש שם הבתים של רפ, מאוד נוגבים והכל. תגיד, מה זה סבלימינל? מה פירוש השם? פירוש השם סבלימינל. תראה, הקטע שאתה הרגע השמעת, מאוד מתקשר, וכבר אני אסביר איך. סבלימינל זה בעצם תת, תת מתחת לפני השטח. והסיבה שקראו לי ככה, זה עוד כשעשינו רפ באנגלית, ולפני שעשינו רפ בעברית, אז קראו לי ככה. הסיבה הייתה כי גם אם כתבתי שיר על בחורה שפגשתי בים, והלכנו לבלות וכו' וכו', זה בעצם בסופו של דבר היה מטאפורה אחת גדולה, והשיר הוא על מדינת ישראל, והדור של היום הוא לדור של פעם, או משהו כזה. תמיד היה מסר, ותמיד היה בין השורות, ותמיד זה מה שהיה חשוב לי. ומשם השם, ולמה זה קשור לחגיגה נגמרת? כי מיד אחרי הקטע הזה שאתה השמעת, שלפעמים החגיגה נגמרת ופתאום התקליט קופץ, יש 7 דקות של שקט, ואחרי השקט הזה פתאום מתחיל שיר נוסף, שיר בונוס. Mm-hmm. ולשיר הזה קוראים בראשית, וזה הדבר הראשון שהקלטתי בעברית. ובעצם השיר הזה מדבר על נושא של איכות הסביבה, ומה אנחנו מעוללים לכדור הארץ. זה שיר חבוי בתוך האלבום הראשון, ועד היום הרבה מאוד אנשים שיש להם את האלבום לא יודעים שקיים השיר הזה. קודם כל, אנחנו נסיים את השעה המרתקת הזאת איתך, בשיר מתוך האלבום האחרון שהוצאת, ב-2006, שקראו לו... בדיוק כשחשבתם שהכל נגמר. כן, שיש פה כמה הפתעות. למשל, יש פה קטע עם מירי בן ארי הכנרת. נכון. ההיפופיטה... זוכת פרס הגרמי, וואו. שהופיע ונגנה עם כל מישהו משהו בתעשייה בארצות הברית. ועם... וייקלף ז'אן מהפוג'יז, אם התכוונת אליו, או אולי התכוונת לדיוויד ברוזה, או לדוויד דאור, או לשלומי שבת, או לא יודע. התכוונתי לכולם. סבבה. באלבום הזה אני מארח הרבה אנשים שאני מעריך. טוב, איך הגעת אליו לווייקלף ז'אן? האמת, אתה יודע איך אנחנו, יהודים, אז זה אומר איכשהו דרך איש עסקים שהוא חבר משותף ועושה כל מיני עסקים בשבילו ואני מכיר. כל מה שביקשתי זה 5 דקות באולפן עם הבן אדם. הוא בא לפה, הקלטתם או שכל אחד היה בערך שלו? אנחנו טסנו לניו יורק, כן. חיכיתי לו באולפן 3 שעות עד שהוא הועיל בטובו להתפנות בשבילי. וברגע שהוא נכנס לאולפן, 5 דקות זה היה כל מה שהייתי צריך, כי הוא מהצליל הראשון שהוא שמע, הוא התלהב והשתולל וכל כך שמח, והתחלנו לכתוב ביחד והקלטנו. הקלטנו יותר משיר אחד ביחד, אבל רק אחד הוצאתי לאור בינתיים. ואנחנו נסיים עם תורו את השעה הזאת, ואני רוצה להודות לך, קובי שימוני, סבלימינל. תודה רבה, היה לי כיף, אני אשמח שתזמין אותי לעוד תוכנית כזאת, ונוציא עוד כל מיני דברים מהארכיון, היה לי ממש תענוג, תודה רבה לך. ותודה לגיא ברנע ואריאל לפיד, שהגיעו וצילמו גם, ואני מודה לכם על ההזונה, שמרו על עצמכם, כאן אלי לפיד.
דינרו, הלו מאמה, בוא אליי, אל תביא פיג'אמה, אין אף אחת אחרת את לבד. בג'בוזי תזוזי מצד לצד, קון למועדון, TACD Dream Team, כל שעה זה happy hour, תעביר תביא שלי. לא עצור עד שאוריד את המתדור, עם חיבורים מטורפים שיכולים לנגח שור. אז הם אומרים שהיפ-הפ מת, ומנסים לעצום את האמת. חומות מונות מאיתנו לצאת, מחברת עם מחברת והנה שסבלימינל, סבלימינל, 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 מה? חזר על הסוס הלבן, הדגל מורם, כידון מגוון, במבול, במטרה, נו, שום מכרה, כאן, בבלדה ולא נזג עם הקלפים על השולחן, כי אני טורו, מבוצץ בדינרו, מחולל מיסים כמו סבא ג'פטו. בתוך ים של מלל שלא שווה שקל, מילים שלי בוזות כאילו הם צומנו במרקר. אם נעלבת טמבל, קח פנדל וזוז מהדרך של המאסטר. למה אם אתה גנגסטר והאמר או סנג'ר עם פאנג'ר, אולי אוהב היפ-הפ אבל אתה לא ראפר. מוקף מלא בנות, יו הפנר, מחבר אותם לג'ארג'ר, הוא לוקו, עליו מלא זהב כמו פררו, סוחב את כל הסצנה על הגב כמו רודאו. מושך ועוד מושך וכל זה ללא אקו, עוד לפני ששלושת רבעי מהם שיחקו בלגו. טמברי ריקלי הם מושכים ברקסים, משחקים את השדרנים ולא עוברים פסטי. למה כמה זה עולה לי, האם זה שווה לי, משחק רק עם הקלפים של אלוהים זורק לי. אני טורו